אנשים, כאן אני פעם בעוד סרטון מילה, ואנחנו עושים מפה למחברים שאנחנו יצרנו, ייי! כן, טוב, אז חברים, אנחנו מתחילים את הסבב. ליאם יתחיל לחפש אותי, אז הוא ייקח את הדברים מהטבע שלו. כמו שאתם רואים, אלה הדברים. וכמו שאתם רואים, לא נוגע לך בדברים. אז עכשיו ליאם ילך להתחבות. ויש לו חרב דיימון מחושפת. די, ליאם, אל תרביץ לי, אין לי חיים. ערבי, אני ערבי. טוב, עזוב. יאללה, בוא לקורא עכביש. בוא לקורא עכביש. בוא לקורא עכביש. בוא לקורא עכביש, נו. נו. עכשיו, כשאתה בקורא עכביש, ליאם, תעשה קונטרול. אני יודע, רגע, אבל אני שתיתי את הסיפוי, בסדר? כן, בסדר, זה... יאללה, בוא לפה. לא, עכשיו בוא לפה. מה עשית? אני אזיז אותך. אני אזיז אותך. די. בוא, אז לא עשית טוב. לא יכול להרביץ לי. אני יודע, אז בוא לפה. לא עשית טוב. לא משנה, בוא לפה. כי אתה צריך לעשות את זה מההתחלה, לא עשית טוב. בוא, נו. רוץ. עכשיו בוא לפה. ומפה תתחיל את הקונטרול. טוב, רגע. לא עשית קונטרול, אתה לא בקונטרול. אני בקונטרול, אל תדבר ככה. עכשיו אתה בקונטרול. אוקיי, בוא נברח לו. אוי, איך אני יוצא מפה? אוקיי, אני פה מתחיל לצאת. תתחיל. אתה יודע איפה אני, נכון? אני מוח! וואו, זה אחד המחברים שאני הכי אהבתי. איפה אתה חמור? רואה את השם שלי. איפה אתה? מולי, איפה? אני רואה את השם שלו. איפה אתה? שלום. איה! בוא נברח לו. אין לי רב, לא. לקום מוקדם באוטומט להיזכר שם שבת. לא. טוב חברים, אנחנו מתחילים עם עוד סבב. ליאם ישים את הדברים שלו בטבע. עכשיו אני אקח את הדברים. כמו שאתם רואים, זה הטקסטורה של איך קוראים לו, עידו וזה. וכמו שאתם רואים, את הסקין שלי של וויזרד. עכשיו ליאם ישים את הדברים שלו בטבע. אני אסתכל שהוא שם. לא, כן, אכלתי אמא. אז כן חברים, אנחנו מתחילים. בוא נלך לישון קודם כל. אני יודע, ככה זה אחי, נו תישן. אני גם ישן להעביר. כן, מגניב. יש חברים, עכשיו אנחנו מתחילים את הסבב. ובסדר, אם יהיה חסר לנו אוכל אני אביא לנו מפקודה. ובסדר. אז ליאם, אני הולך לקורא עכביש. עכשיו תתחיל להתחבות. אני קצת ירוץ, אתה יודע. אני רואה אותך. נסתכל על הרצפה. אתה אפילו תראה את זה בסרטון שראיתי אותך על זה. ואתה תראה אפילו את הטקסטורה המגניבה של עידו והאח שלו. אוקיי חברים, אני יוצא. בואו נראה איפה הוא. אולי הוא היה על העצים. לא, הוא לא היה על העצים. אני יודע איפה הוא. ביס משהו טעים בחלון להתעבר. תלתלית. שלום. אוקיי חברים, כמו שראיתם זה היה סבב מאוד קצר.
אז כן, אנחנו ממשיכים עם הסבבים. אני אחזיר את הדברים שלי לתיבה וזה. מה, אתה שם שם את הדברים שאתה לא צריך? אתה שם שם את הדברים שאתה לא צריך, ליאם? יאללה, אחי, אתה רוצה להתחיל כבר? רגע. למה אתה לוקח? לא רוצה, לא נחשב, גם אני. ליאם, עכשיו לא צריך את הדברים האלה. די. ממם. ליאם, עכשיו כבר לא צריך. ליאם. נתן אותי, הנה, יש לי ראש דרקון. שלום. זה מגפיים. תביא אותם. אחי, עכשיו כבר לא צריך בגדים, רק ראש דרקון. עכשיו... אוקיי. ניקח את ה... אתה יכול לקחת אותם, לא... גם אני לוקח בשרוב, אפל, משהו. אל תפסיק לקחת דברים, רק אוכל. מה לקחת? אוכל. אני רוצה לראות שאתה מגלגל. גם ניקח לי דשן אחד לעשות פה... בסדר, ליאם, אנחנו עדיין ביוטיוב, בוא נמשיך את הסבב. טוב. אתה מחפש, אתה צריך חרב? ויש גם כזה. לא, גם אני לוקח אחד לי. איפה זה? יש רק אחד כזה? אז יאללה, אתה בא? איפה? אתה הולך לגור הגביש, לא? אוי, אימא'לה. מה? הבלת אותי. יש לי מקום להתחבא. שהוא בכלל לא ימצא אותי. אוקיי, אתה מתחיל? כן. אימא'לה, יש פה סליים. יש פה סליים בתוך המים. המים? נשבע לך, בוא תראה. טוב, עזוב את זה עכשיו. טוב, אז אני הולך להתחבות, שאסור לך לראות. תסתכל על הרצפה, אסור לך. אתה רק על הרצפה צריך. אוקיי, נהיה כאן. במקום שהוא בחיים לא יצא אותנו. יש לנו מצלמות האישיות, כי רואים את השם. אני מתחיל לצאת. אוקיי, אני אהיה כאן. אני גם מתחיל לצאת. רגע. הוא בחיים לא יצא אותי? איפה אתה? לא מגלה. אימא'לה. צ'יט. עכשיו נחזיר את כל הבלוקים למקום. איזה מגניב זה היה. איך לא מצאת אותי? ראית את השם שלי אבל, נכון? לא. מה לא? למה לא? וואי מלא. אוף. הנה, קח את הדבר כזה. יש. וואי, איך זה נראה? רגע, יש עוד. תביא. סתם. תביא, נו. אני נותן יותר. עזוב את זה, נו. אבל איפה נותן זה? אל תשים את זה בשום מקום, תיקח את זה. יאללה אחי, בוא נעשה ככה. חכה לי. אוקיי חברים, זה מפת מחבואים שעשינו. נעשה עוד קצת דקות כי יש לנו הרבה זמן לעשות. ולליאם עוד מעט הולך לחוג קראטה. מה, אז מתי? וואלה. אז חברים, עכשיו אנחנו מתחילים את הסבב ואנחנו כבר חוזרים אליכם בהתחלת הסבב הזה. אוקיי חברים, אנחנו מתחילים. למה לקחת אנדרפל? זה... טעות! לא, למה? עכשיו אהבת מבו. חכה, אני אעשה לך את זה... לא, גיים... עוד... וואן. אוקיי חברים, אנחנו מצטערים על זה שליאם הוא דפוק מאוד. שלום ליאם. אתה רואה אותי? די. בוא לפה. שנייה. בוא לפה.
בוא לפה, נו. איפה? לפה, עשי לך אני פה. בודק מה יש כאן. או, שמתי פה את הדברים שלא צריך. נו, תכנס כבר, אין לי זמן, אנחנו עושים את הסרטון. טוב. תודה. או? חברים, אני עובר גיימוד. שים את הסטון כאן. לא צריך את הסטון. עכשיו אני אעבור גיימוד. די, ליאם, תפסיק לגעת בדברים. אוקיי, חברים, אנחנו מתחילים את הסבב. וואו. בוא, אני הולך לקורא עכביש. מצטערים שליאם הוא כל כך דפוק. נו, ליאם. מה נעולים? בוא, רגע. בוא נעשה את הסבב. שם אני אתראה בשביל הקטע. אבל עוד מעט אנחנו גם נעשה סרטון על הישרדות שאנחנו עושים, אנחנו נעשה מפה חדשה, כי כבר אנחנו לא רוצים לעלות מפה שכבר עשינו וזה. אז ליאם, אני הולך לפה ומתחיל. אני קצת ירוץ, כי פה זה בהתחלה זה מעצבן קצת. אוקיי, עכשיו אני אפסיק לרוץ. אוקיי, חברים, כמו שאתם רואים, זה מפה את המחבואים שעשינו. היא מאוד יפה יצאה, ועשינו מלא מחבואים. ככה שליאם ייפול על ההתחלה. אוקיי. אסור לך לברוח, תן לי להרוג אותך. הדברים שלך פה. למה לקחת קשת? יא מניאק, לא רוצה. תביא את הדברים שלי, לא רוצה, ביי. לא. מה יש לי להביא לך? תביא. איפה אתה? תביא. מה יש לך לעשות עם הדברים האלה? אחי, אני שם את הדברים האלה פה, ואל חכה שנייה, אני אשים לך את הדברים שאתה צריך באמת. את זה אתה צריך, את זה אתה צריך, את זה אתה צריך, את זה אתה צריך. הנה, שמתי לך את הדברים פה בטבע שלך. למה אתה צריך זרעים? אוקיי, חברים, אנחנו מתחילים עם הסבב הבא. וליאם, אל תעשה שטויות עכשיו, טוב? למה יש לך זרעים ביד? מה? גם אני רוצה זרעים, לא בא לי. הנה, גם לי זרעים. לא, בטעות יש לי. אז רגע שנייה, גם אני אשים פה זרעים. אז אתה רוצה להתחיל? נו, שיפסיק לחפור לי היום. מי זה? לא יודעת. נו, בוא נתחיל כבר, אנחנו 13 דקות ולא עשינו כלום. תפסיק לגעת לי בדברים, שים לי את זה. נו, חופר לי, שאני אומר... מי זה? דוד שלי, מה? יאללה, אתה רוצה להתחיל את הסבב? איזה סבב? של המשחק, נו, הולך לי. די, נו, תשים את הדברים בטבע. וואי. ליאם. די, נו, תשים את הדברים בטבע ואין לי כוח אליך. שמתי, אין לי כנס. איזה שקרן, אצלך הכל. אז למה יש לך את הדבר הלבן הזה? נו, שנייה חוזרים לחמיות. חזרנו חברים, ועכשיו ליאם מתחיל את הסבב, ועכשיו אנחנו הולכים לישון. אתה עושה דבר. אני יודע, בוא לישון. אוקיי חברים, אנחנו מתחילים את הסבב. כן, שליאם ירדם. אוקיי, אנחנו מתחילים את הסבב. יש לי ליטרו? אוקיי חברים, אנחנו מתחילים את הסבב. לך לקורא עכביש. יש גם הזומבי, אני הולך לראש. יש פה גם... מה, יש פה וילג'? הוא שורף אותי. הוא שורף. הרגתי אותו. תיקח את זה. אנדרמן. איפה אתה רואה אנדרמן? אל תהרוג אותו, נו. לא רגע, אני נשאר דברים. אוקיי אחי, אתה רוצה להתחיל? כן, רגע. לך לקורא עכביש כבר. אוקיי, אני בינתיים כבר מתחיל להתחבות שהוא הולך לקורא עכביש. מישהו שואל מה זאת המפה הזאת, זה ג'ונגל ניסינו לעשות הכי טוב. כן,
עשינו את המפה הזאת סתם בשבילכם, שתהנו מהסרטונים שלנו ותאהבו אותנו ותעשו לנו סאב ולייק, כמובן. אני כבר התחלתי להתחבות אם אתה שואל. הופה. פה אתה בחיים לא תמצא אותי. איפה? לא מגלה לך. בסדר, אתה מתחיל לצאת. לראות את השם שלך. לא, לא! לא, לא. בוא נרוץ. אמא לי. בוא נברח. ליאם, אתה רואה אותי? אח, יא מניאק. אז חברים, עכשיו הוא יבוא אליי, כי הוא דפוק מדי עכשיו ברגע הזה. נו, תביא לי את הדברים. נו. די. די. ליאם, אנחנו בסרטון יא מניאק, אני לא משחק איתך, נו. תביא לי את כל הדברים שלי עכשיו. תביא לי, נו. הנה, עכשיו תביא לי את החרב ואת כל הדברים שלי, גם את החרב. את החרב לא נתת לי. הנה. אז אני עושה את הסבב עכשיו? כן, אני. אז אוקיי חברים, ליאם ישים, אז יאללה, אנחנו מתחילים את הסבב. מצטערים שליאם כזה דפוק, וליאם תפסיק לעשות את זה, טוב? ליאם תפסיק לעשות את זה, טוב? אוקיי חברים, אני מתחיל ואני עוד מעט יוצא כבר. שלוש, שתיים, אחד, יצאתי. אוקיי, יש פה סליים. אוקיי, בוא נחפש. למה אתה חוצב? תפסיק לשים בגדים. תפסיק לשים בגדים, ליאם. ליאם, תפסיק לשים בגדים כבר. תפסיק, אני לא הורג אותך מהר. כן, זה משפיע, ליאם. ראית כמה מכות הייתי צריך לתת לך. ולמה אתה לקחת את הדבר הזהב הזה? אז חכה, אני אעשה לך בדברים בתיבה. זה וזה. לא היו לי חיים. תודה על שני חובות. אז אתה רוצה להתחיל? רגע. אוקיי. ואסור לשבור בלוקים. תתחיל מה אני עושה לך. זוז! מה זה אחר הזה? לא יודע. נו, תלך תתחיל, ליאם כבר אנחנו... טוב, אנחנו כבר חוזרים אליכם שנתחיל את הסבב. טוב חברים, אנחנו מתחילים את הסבב. ליאם בא לו קורא כביש? רגע, אני בא. אוקיי, ליאם הולך לקורא כביש ואני בינתיים מתחיל להתחבות. ואסור לשבור בלוקים, ליאם. טוב, ליאם? טוב. למה אתה לא בקורא כביש? כי פשוט נתקשרו עליי. יש שם סליים בלוק גם. אוקיי. אני מתחיל. אתה מתחיל מה? אתה מתחיל מה, ליאם? לצאת. מה מתחיל לצאת? רק התחלת. ולמה אתה שובר בלוקים? בטעות שברתי. למה אתה מסתכל איפה אני? איפה זה תגיד לי? אתה אפילו לא התחלת לחפש, אתה אומר לי? לא ראיתי. אז למה ראיתי את הדרקון אליי? אז למה אתה יודע איפה אני? איפה לי לדעת איפה אתה? נראה לי אתה בא. כי אתה ראית. איזה עץ אבל? לא יודע. העץ הזה. העץ הזה. אימא'לה. וואטה, חמוד שלי. אימא, לא! אוי לא. לא. אוי מלא, הרבלת אותי. אימא.
היא מלא. שלומי, מה זה הדבר הזה? מה זה מה? זה פה. זה מכוון לנו... זוז, למה אתה מזיז את זה? זה כאילו מכוון אותנו למיטה? כן, אחי, ועכשיו תביא לי את הדברים. שנייה חוזרים אליכם בסבב הבא. אוקיי חברים, אנחנו מתחילים בסבב ואני מחפש. קודם כל תנו גם סאב ולייק. ליאם, אתה מתחבא? נו, כנראה. כמו שאתם רואים, הנה, ליאם, אתה רואה את הסליים? איפה? הרגתי אותו עכשיו. אני הורג אותם. הנה, יש פה מלא. בוא נהרוג אותם. כמה רפשים. הרגת אותם? הרגת אותם? יש פה לך. הרגתי את כולם. אז אוקיי חברים, אנחנו מתחילים בסבב. שנייה שאני אצא מפה, אני לא מצליח. שנייה, נו, לא אצא מפה. תוציא את הבגדים, חוץ מהדברים עליך, את הראש ואת החולצה. אוקיי חברים, אני מתחיל כאן עם זה. ליאם, אתה רואה אותי? לא. תסתכל עליי שנייה. ככה אתה אמור להיות שאתה זה. עם הראש למטה. אוקיי חברים, אני בינתיים מחפש איפה ליאם. 3, 2, 1 יצאתי. אוקיי. אוקיי, אני חוזר. אני אעשה עוד קצת. אוי אוי אוי, יש לי חרב. אני יכול לשבור את זה. אוקיי, אני יוצא. שנייה, נו. תוציא אותי. אוקיי, אני יוצא. אני אחפש איפה ליאם. אוקיי, הוא בטוח לא פה. איפה הוא יכול להיות? אולי... תן לי רמז. מה? הייתי לידך? כן, ברור. מה? הייתי לידך? אני למעלה עליי. עליק. אימא'לה. אוקיי, תרד למטה. אני לא יכול לרדת. נו, תקפוץ. אני לא יכול. די, נו, ליאם, תרד, נו. איך אני רואה? ככה. די, נו. עכשיו אתה ירדת, יא מניאק. די, נו. אבל אני כבר יודע איפה אתה, נו בוא. יואו, זה מעצבן אותה. אתה יודע שזה מעצבן אותי. ואני שונא דברים שמעצבנים אותי. איך לא הרגתי אותך? עכשיו לא מעניין אותי, אתה לא מקבל. למה יש לך 2 חרבות? ככה נתתי לי. לא נתתי לך. מה? יאללה חברים, אנחנו נעשה עוד סבב אחד ונסיים את הפרק הזה להיום. אוקיי, נותן לו את הדברים לליאם. זה את זה. אוקיי חברים, אנחנו חוזרים אליכם מיד. אוקיי, שיט, what the fuck. אנחנו חוזרים אליכם מיד. אז חברים, אנחנו מתחילים עם הסבב. ליאם הולך למחבוא. וואלה. בוא נלך לישון. ועוד מעט... בסדר. אנחנו עוד מעט נעשה את ה... עכשיו אנחנו נעשה את הסבב. יאללה, ליאם, אתה... לך תעשה את הקור הכביש בשביל הסבב. אוקיי, מה יש עליי? אוקיי, זה בסדר. אתה יורם גאון. זומבי, סקלטון. איפה? בוא. את הסקלטון אני אהרוג. הרגת אותו? כן. אוקיי חברים, אנחנו מתחילים עם הסבב. ליאם הולך לחפש לקור הכביש. לך לקור הכביש. אני בינתיים מחפש מקום. אתה מחפש? רגע, אני תכף עושה. אוקיי, אני אמצא לי מקום להתחבות בו. איזה מעצבן זה ככה? טין. עשינו פה יותר מדי סולמות. הופה. למה שברת פה סולם? אתה שברת.
אתה ראית אותי? לא. איפה אתה? לא מגלה. יואלה. הנה הוא. אתה בא? איפה אתה? אמא. לא. לא. למה אתה מרביץ עם זה? בוא לי. לא. הורדת לי מלא חיים. אמא, אני זומבי. יצאתי מהמפה. טוב חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון. יאללה ביי אנשים.